שלום אהובות יקרות, יום חמישי שמח, שנה חדשה בפתח. מה יותר טוב מלהתחיל את השנה עם טיפ חדש ומרענן. אז כמו שהבטחתי, היום אם אנחנו טיפ השבועי שלנו מצ'וצ'ו באהבה. והיום אני רוצה באמת לדבר איתכם על משהו שהוא די חשוב ובמיוחד מתאים לשנה חדשה. מכירות את זה שאתם רוצות לקנות איזה משהו מיוחד לחדר הילדים, איזשהו פריט מסוים, אפילו מיטה או איזשהו תמונה מעניינת, כל דבר בעצם שאתם רוצות לקנות, ופתאום המחירים נורא יקרים ואין לכם כרגע את התקציב לקנות את זה. אז בעצם אני הכי ממליצה לחכות לסוף שנה. סוף שנה, שנה חדשה. כל העסקים, כל החנויות, כל החברות בעצם עושים סיילים מאוד מאוד גדולים של כל מיני מוצרים, של דברים שאנחנו נורא רוצות, ובאמת זו ההזדמנות הכי טובה שלנו להגיע לשלב הזה, לחכות קצת, להתאזר בסבלנות, לחסוך עוד קצת כסף, ואז באמת אנחנו יכולות לרכוש את מה שרצינו בסייל מטורף, במחיר שהוא באמת שווה לכל כיס, ואז אנחנו גם מרגישות הרבה יותר טוב עם זה שחיכינו קצת, על זה שרכשנו את מה שרצינו, אם זה לחדר ילדים, אם זה לבית, או אם זה לכל דבר אחר, במחיר שבאמת משתלם. אז מה שאני גם רוצה לספר לכם, שזו הזדמנות ממש מצוינת, לספר לכם שבצ'וצ'ו עכשיו יש לנו את המוצרים החדשים שלנו לכבוד השנה החדשה. ויותר מכך, שאנחנו ממש היום יוצאים עם מבצע מטורף, שזה לשבוע בלבד, לכבוד השנה החדשה. קודם כל, יש לנו כמה מוצרים חדשים, שאני חושבת שזה הולך לעשות וואו בכל חדר ילדים. שזה אומר פוסטרים מעוצבים בשילוב של תעודת לידה, ומתנה מד גובה מעוצב באותו סגנון של הפוסטרים. עכשיו כל זה בעלות של 389 שקלים בלבד, ואתם מקבלות משלוח חינם. היום, ממש היום, אני מעלה את הפוסט ומעלה את כל קולקציית הפוסטרים חדשים עם התעודת לידה. זה הולך להיות מהמם, זה הולך להיות מדהים. וכמובן, אתם לא צריכות יותר מזה שום דבר לעיצוב חדר הילדים. יש לכם גם פוסטרים, גם תעודת לידה וגם מד גובה מעוצב, וזה פשוט מעצב לכם את כל החדר של חדר הילדים. אז אל תשכחו, תמיד תחכו לסיילים, תחכו לסוף שנה, שזה בדיוק היום הזדמנות ממש מצוינת לרכוש כל דבר שאתם רוצות לבית, כי כמעט כל עסק יש לו את ההנחות המטורפות שלו, ותתעזרו קצת בסבלנות מהבחינה הזו של לרכוש איזשהו מוצר חדש, איזשהו משהו שאתם רוצות לבית או לחדר כדי לשדרג, ותחכו לסיילים הטובים האלה שיש עכשיו, ממש עכשיו, בסוף השנה. אז אני מקווה שעזרתי לכם ככה והחכמתי את המחשבה שלכם של מתי לקנות באמת דברים. אני מאחלת לכם שנה חדשה, ששנת 2021 תהיה הרבה יותר טובה מ-2020 עם הקורונה הזו שתתעופף לנו, ואני מאחלת לכם ולנו שנצליח, שנראה עוד מוצרים חדשים ומעניינים, ואני מחכה לשמוע ממכן, מחכה לרכישות שלכם, ושיהיה לכם חמישי שמח, שבת שלום ושנה חדשה ומהממת. וזה ממני.